שלום לכולן, כאן תהל אלמה בארי ממטמורפוזה, המקום שלך לאיזון החיים ולאיזון הורמונלי. אני נמצאת כאן בגן הנדיב, כמו כמעט בכל יום שני, אני באה לכאן לטייל על הבוקר, לפני שאני מתחילה את יום העבודה שלי. והמסר שלי להיום הוא מסר שקשור לשהות, לסטילנס, ליכולת שלנו להיות נוכחות, לעצור מחיי היום-יום, ולהתבונן ממש בשימת לב מודעת למה שקורה בסביבנו. איך זה קשור לאיזון הורמונלי? ההורמונים שלנו הם חומרים כימיים שמגיבים לתנודות פיזיות, אנרגטיות, סביבתיות, רגשיות, כימיות. ואם אנחנו כל הזמן בלחץ, ואנחנו כל הזמן רצות, ההורמונים הבלוטות השונות מפרישות הורמונים שמכינות את הגוף כל הזמן למצב של לוחמה, למצב של התמודדות עם מצב לחץ. הדבר הזה משפיע ישירות על התזונה שלנו, על התיאבון שלנו, על האטרפים לאוכל, על הקושי שיש להרבה מאיתנו לישון, על הבלוטות השונות, בלוטת התריס, בלוטות האדרנל, על הבלוטות הנשיות. אז המסר שלי להיום זה פשוט, תני לעצמך זמן כל יום ל5 דקות, לעצור ולהתבונן, להריח איזשהו פרח, להתבונן על היופי שמסביב, גם כשזה יום לחוץ וגם כשיש לך פגישות. הדבר הזה מאוד מאוד יעזור לך. אז בינתיים להתראות בווידאו הבא, ושיהיה לך יום נפלא.